חנוני בוא לפה, יש לי הצעה בשבילך. 2 וייפים ב100 שקל זה ממש לא מעניין אותי, אני ממהר. איזה וייפים? שמע וייפים, אני אומר לך הצעה אף פרוני, אתה רוצה לשמוע או לא? לא, ערסים ועסקים זה מתכון לאסון, אני מחוץ לדבר הזה, יש לי מספיק כסף. מה הקשר כסף? תקשיב לי, נו, אני אומר לך, החיים של החנון שלך השתנו מקצה לקצה. אוקיי, תעניין אותי. תקשיב, אני לוקח איזה מישהי, הסופה של המדבר לחופשה. עם מישהי, אתה בטח מתכוון למאיה החברה שלך. לא, איזה מאיה, מאיה רואה קצת חולי מתחילה להשתגע, אתה לא מכיר אותה? לא, אבל ללא ספק חופשה במדבר זה מקום של ערסים שאין להם כסף. אז אני לא מתפלא שהיא לא רוצה, מאיה בחורה מסחררת. בחורה מסחררת? עוד מעט אני אתן לך איזה אחת ונראה מה יסתחרר. מה, אתה דלוק על חברה שלי מאיה? אני לא דלוק עליה, אבל ללא ספק מאיה היא בחורה מאוד מרשימה שלא מבינה שבבחורים כמוך אין שום קלאס. מדבר זה שהולך עם טוקסידו בוקר צהריים בערב ובי אין קלאס? אני לא מתייחס לעלבונות שלך. טוב, בקיצור אני צריך שתיקח את מאיה תחת חסותך כמה ימים שאני עושה חיים במדבר עם משי. מי זאת משי? חברה הכי טובה של מאיה. האם אתה בריא בנפשך? למה מה, אתה רואה משהו לא תקין אצלי? אתה רוצה לבגוד במאיה מהחברה הכי טובה שלה, זה נראה לך משהו תקין? אבל מה, היא לא נראית טוב, היא טיל ממריח, נו. מה, מרוב מספרים איבדת תחושת ראייה? ראייתי תקינה לגמרי, ומה שאני רואה זה ארס לא מפותח שרוצה להפריד בין השני החברות הכי טובות. איזה חברות? יכלו אין דבר כזה חברות, מה נראה לך משי? סתם בא איתי למדבר לקטוף פירות ביערות? במדבר אין יערות. באמת? אז מה יש שם? רק חול וארסים לא מפותחים כמוך. בוא אנחנו נתה, תירגע עם הדיבור שלך, הבנת? אז מה אתה אומר, אתה לוקח את מאיה תחת חסותך? מה אתה רוצה בדיוק שאני אעשה עם מאיה? לך אליה, תתחיל איתה, תבלה איתה את הסופה שלה שאני חוזר, מה הבעיה? ולמה שהיא תרצה לבלות איתי את הסופש משום מקום? אל תדאג, כבר דאגתי לזה מאיה חולה על מכוניות וכסף, ישר היא באה איתך. הכסף שלי הוא של הוריי והטסטה שלי היא של אבי. בסדר, מה אתם משנה? גם החולצה שעליי ילדת עם אבא שלי. לך אליה, נו, אני צריך לאסוף את משי עוד שנייה באה. אז מה להגיד לה בדיוק? לך אליה, תשדר לה שיש לך הרבה כסף, היא תזרום איתך. אוקיי. היי מאיה, אם תרצי שאני אקח אותך תחת חסותי שהחבר הארס שלך בוגד לך עם החברה הכי טובה שלך במדבר. מה זה? מה אמרת?